מזל טוב ליום נישואים עד 120, הרבה בריאות, אושר, הצלחה בחיים, היינו ונחת מהילדים בעזרת השם, רק בריאות. גם לנו. מזל טוב לנו. גם לנו. סנדרה יפה שלי. וסבא וסבתא. את נשמה תואמת שלי. אוהבת אותך עד כדי כך שבחרת יום נישואים שלך ליום נישואים שלנו. ולא נשכח את בת המצווה של נטלי, שגם יצא בתאריך הזה. זה תאריך מבורך, זה תאריך טוב, זה תאריך חזק, ואלוהים ייתן לנו רק נחת ורק אהבה, חיים ארוכים לכולם, עם שקט נפשי, עם הרבה בריאות, ונהנה אחד מהשנייה, נמשיך להיות אוהבים ומחובקים ומאוחדים כולם ביחד. מאחלת לך גם הרבה איחוד עם אחיותייך, שתהיו תמיד ביחד, ושיהיה לך קל בגיוס של כפיר בעזרת השם. כולנו איתכם. אוהבים אתכם מאוד מאוד. יום נישואים שמח. לסנדרה ושמעון היקרים, מזל טוב ליום נישואיכם. הרבה בריאות ואושר ונחת, מיטב הברכות וזוגיות מוצלחת. סנדרה ושמעון היקרים, מזל טוב. תעיפי את המיקרופון רגע אחד בבקשה. אמנם זה רק 25 שנים וזו התחלת הדרך, מאחלים לכם עוד המון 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 שנים טובות של ביחד, של אהבה, כבוד הדדי, ותמשיכו להיות הדבק של כל הקבוצה שלנו, המאחדים והעושים שמח כל החיים. מזל טוב, אוהבים המון המון. אני גם מאחלת הרבה מזל טוב. שתמיד ברמקול, שלא יגיע מרמקול. נפתח את המיקרופון שלי אחרי גם. לסנדרה ושמעון היקרים שלנו, חתונת הכסף, איזה ותק, מה זה? המון מזל טוב, לחיים טובים ומשותפים ומאושרים, עד 120. בעזרת השם שתזדקנו ביחד, שיהיו לכם עוד הרבה שנים מאושרות, אמן. של אהבה, של אמן. כבוד, אמן. של אחווה, של אמן. נחת וחברות אמיתית בעזרת השם שתהיה לכם, ונקווה שבמהרה נגיע לזמנים טובים אחרי המלחמה הזו, שיהיה לנו שקט וביטחון, ונחגוג איזה סופש ככה בכיף, ונשחזר את הלא חדר, לא חדר. אוהבים אתכם, חולים עליכם. סנדרה ושמעון היקרים, אני מאחלת לכם הרבה מזל טוב לחתונת הכסף שלכם, הרבה שנים יפות יחד, אושר, בריאות, שתאהבו לנצח. עכשיו אני אעביר אתכם למקובל שרון נחמני, שייתן לכם ככה ברכה מהלב. יאללה, מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, יברך סנדרה ושמעון, הוא ייתן לכם בריאות, הוא ייתן לכם אריכות ימים, ייתן לכם שמחה והצלחה בכל מה שתעשו. כן יהי רצון, תשלמו 50 שקל. אוהבים אתכם. סנדרה ושמעון היקרים, האהובים שלנו, זכינו להכיר אתכם מהיום הראשון של הנישואים. רגע, אולי כדאי שתספר איזה תקדים. וחונכים לכם 25 שנות נישואים. מאחלים לכם את הכי טוב שבעולם, אמן, אמן ואמן. אוהבים אתכם, אתם אהובים, יקרים, ועוזרים לנו לשמר את כל הקבוצה של החברי ילדות, וזה לא פשוט, ואנחנו מאחלים לכם רק בריאות ואושר ואריכות ימים לעוד שנים רבות. ועשירות וחוויות טובות. אמן ואמן. סנדרה, לא לצחוק. דון. חיים שלי. דון. סנדרה ושמעון, מזל טוב. ליום נישואיכם ה-25. וואו, 25 שנה, מלא זמן. מאחלים לכם המשך הצלחה בזוגיות המדהימה שבניתם. משפחה לתפארת, ילדים מופלאים, יצירת מופת אחד-אחד. הזיכרון שלי זה מהחינה המדהימה שהייתה לכם. הפקה של החיים. אני זוכר איך הפכתי את סנדרה לקרוסלה מהחתונה שלכם. בקיצור, בהצלחה. אוהבים אתכם מאוד, משפחת רביבו מאריאל. ערב טוב, שמעון וסנדרה היקרים. כתבנו לכם שיר. המשוררת כתבה לכם שיר יפה. והזמר ישיר לכם עכשיו. אנחנו נשיר לכם שיר.
זה התחיל מנער מטולטל מחצור הגלילית שהגיע לכנף. היי שם בשטחים באריאל הייתה נער מטולטלת שכל הזמן הייתה משתוללת. הם הכירו באריאל ומשם משכו את כל הבנים היפים של בית שמש. שמעון כל יכול וסנדרה בלגן 25 שנה. שמעון, אתה צריך להדליק משואה אחי. אוהבים אתכם הרבה. שיהיה לכם עוד כמה? עוד 50, 60, 70 שנה. תמשיכו להיות באמת מדהימים, שמחים, מאושרים. עם ילדים. תמשיכו לגדל את המשפחה שלכם לתפארת. אנחנו מאחלים לכם מפה, מאזור שפלת יהודה. שפלת יהודה של פיקוד העורף. המון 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 מזל טוב. וכמו שמרקי אמר, תיגמר המלחמה. נחגוג, נרים איזה הפרקה יפה. והפעם אני לא עובד. מתחשמל. ביי. אהובים שלי, מזל טוב ליום הנישואים שלכם, 25 שנה. חתונת הכסף, אוי, לעוד הרבה שנים מאושרות. אוהבת אתכם המון המון, סנדרה ושמעון, נשיקות, אין עליכם ולא יהיה כמוכם בעולם. Take for congratulations for Sandra and שמעון סיטבון. שמעון וסנדרה, אנחנו אוהבים אתכם מאוד, מזל טוב לחתונת הכסף שלכם. לעוד שנים ארוכות, טובות, מלאות, שמחות, מלאות באושר, מלאות באהבה. אתם מהממים. לא אתה מסתכל עליי. אוהבים אתכם, חולים עליכם, מתגעגעים מאוד. יאללה, אתה רוצה לי משהו? הלוואי ש-25 הבאות יעברו לכם יותר מהר. למה? שלא תתעכבו יותר מדי. תרגישו טוב, באמת האהבה שלנו מאוד גדולה אליכם, ואנחנו שמחים בכם, ואנחנו מאחלים לכם באמת את כל הטוב שרק יכול להיות בעולם. אתם יודעים כמה אתם אהובים עלינו, ואתם יודעים שהאיחולים שלנו באים אליכם מתוך איזשהו לב טהור ואותנטי. אחותי וגיסי היקרים, המון מזל טוב ליום נישואיכם, 25 שנה, מי היה מאמין איך הזמן עובר מהר. רק אתמול אמרת לי, תתחילי להרזות, יש לך 3 חודשים לעשות דיאטה. בקיצור, מאחלת לכם המשך זוגיות פורחת ומשגשגת, שתגיעו לכל מה שאתם שואפים וחפצים, שיהיה לכם נחת מהמשפחה, ברוך השם שהגעתם לבית משלכם, אריכות ימים, בריאות, נחת, בילויים, שתיגמר התקופה המגעילה הזאת. אוהבת אתכם. מזל טוב סנדרה ושמעון, יזכו לעוד 25 שנה בעזרת השם. מה שלום אמא? שמעון אהובים שלנו, איך הצלחתם להיות נשואים? ועוד 25 שנה. לחיי הזוג הדינמי שהראה לנו שהאהבה יכולה להיות גם כיפית וגם מצחיקה. אנחנו מאחלים שהאהבה שלכם תמשיך לצמוח. הצחוק שלכם לא ייגמר לעולם. ושה-25 השנים הבאות יהיו עוד יותר מענות מהקודמות. לחיים לשני האוהבים שלנו מזוג היונים, שגורמים לניסויים להיראות כמו הליכה בפארק. אמנם פארק היורה, מלא דינוזאורים, אבל עדיין פארק. אוהבים. סיגל וניר. סנדרה ושמעון היקרים, מזל טוב ביום הנישואים. מאחלים לכם זוגיות טובה, חיים מאושרים, בריאות והרבה נחת לילדים. אוהבים אתכם. סנדרה, מזל טוב על ה-25 ומה עם שמעון? סנדרה ושמעון, מזל טוב. שיהיה לכם הרבה אושר. ובעזרת השם שעד 26 שנות נישואים אנחנו נראה אתכם, ושתעשו לנו הרבה שמח וצחוק, אם התגעגענו לכם. והדוקטור רוצה להציל אותה. לאשפז אותה. רוצה לאשפז אותה. בבקשה. שמעון וסנדרה, מזל טוב. חתונת הכסף שלכם, מאחל לכם לעוד הרבה שנים ביחד. לזוגיות טובה. אמן. אני אוהב אתכם מאוד. ואני אמשיך.
שמעון וסנדרה, אז באמת 25 שנה לא הולך ברגל. קודם כל הלוואי ואנחנו נחגוג איתכם בחתונת הזהב שלכם ושם נגיע, נדע איך נהיה. אבל אנחנו מאחלים לכם זוגיות טובה וחברות טובה ושתמשיכו להיות ביחד ולשמוע משפחה מהממת שלכם. ואתם זוג מהמם, מיוחד, יחיד ומיוחד. אוהבים אתכם מאוד ויחד ננצח? תמיד. יחד ננצח. שיקות, ביי. למה זה לא מצלם? לשמעון וסנדרה יקרים, מזל טוב, חתונת הכסף, איזה כיף. היינו אצלכם בחתונה, עכשיו חתונת הכסף. אוטוטו חתונת הזהב, שנזכה לשמוח איתכם, וכיף לנו שיש לנו חברים כמוכם. מזל טוב, שמעון וסנדרה המקסימים, אוהבים אתכם. אתם מדהימים, כמו שאמרו כבר לפנינו, אתם הדבק של החבורה. אנחנו אוהבים אתכם מאוד, ובעזרת השם שנזכה לראות אתכם גם ביחד בחתונת הזהב, ולהכיר את הנכדים שלכם בעזרת השם. אוהבים מאוד מאוד מאוד. למה זה לא מצלם? ביי. סנדרה, שמעון, מזל טוב! 25 שנות נישואים? איזה כיף לכם! וואו. איזה יופי. איזה יופי. לשנה הבאה, כל משפחת צידבון נוסעים לחוף נובה בעזה. שנמצא בעזה אחרי שהיא משותחת. משותחת, אין כלום, פירור אין. אבל בקיצור אנחנו שורפים רק מגלשות. ונדנדות שמגיעות עד השמיים. בקיצור אנחנו שורפים עליכם וביי, מזל טוב! סנדרה, בוקר טוב, חיים שלי, חיים של עוזי, כפרה עלייך. מזל טוב עד 120. כולנו פה מברכים אתכם, גם אותך וגם את בעלך. יום נישואין שמח, 25 שנה, לא בא ברגל. ועוד לסבול את הנודניק הזה, אותי, שהוא שילם לי 100 שקל שאני אעשה את זה, אבל שיהיה לכם יום נישואין שמח. הנה, קבלו גם ברכה מהרב, מהצדיק שלנו. מזל טוב, בעזרת השם, עד 120 כמו 20. אמן, תהיו בריאים, תמשיכו לאהוב, ויאללה, חתונת הכסף, הזהב, עוד ילד קטן. סנדרה ושמעון היקרים שלנו והאהובים שלנו, יום נישואים 25 שמח, חתונת הכסף, איזה כיף לכם. מאחלים לכם בריאות, אושר, אהבה, נחת מהילדים. בעזרת השם גם נכדים. שגשוג ועשייה שהבית שלכם ימשיך לפרוח ולצמוח, ובעזרת השם שתקימו את הנחלה שלכם כמו שרציתם, ושתסיימו עם כל השיפוצים והעניינים והכל יהיה מאחוריכם. אמן, אמן. אנחנו רוצים שתמיד תאהבו ותהיו שמחים וצעירים כמו שאתם, תבלו ותחגגו. אין עליכם בעולם. אין עליכם בעולם ועל הלב שלכם ועל הרוח שלכם. אנחנו אוהבים אתכם המון. אוהבים והיינו אתכם. מצלמים גם את רונצ'ו, אבל הוא ישן עכשיו. אז גם ממנו יום נישואים שמח. אנחנו אוהבים אתכם המון המון ונשיקות. שמעון וסנדרה יקרים, המון מזל טוב. מגיעים יום נישואים. לא פשוט. לא יודע אם סנדרה החליטה להתקרב. או שמעון מפחד לברוח. בקיצור, אתם זוג מדהים, תמשיכו ככה, אוהבים אתכם הרבה. מה איתך? שמעון וסנדרה יקרים, כל הכבוד לכם ליום נישואים, מאחלים לכם בריאות ואושר, ושתמיד תהיו אחד בשביל השני. אוהבים אתכם מלא, כל הכבוד על הבית המקסים שבניתם, על הבנות המדהימות. לסיכום, שי, עדיין לא מאוחר, אני פה. אוהבים אתכם. ביי. סנדרה ושמעון היקרים שלנו, אנחנו מאחלים לכם המון מזל טוב לרגל יום הנישואים ה-25, חתונת הכסף. מזל טוב, שתחגגו בעזרת השם לחתונת הזהב. אמן, בעזרת השם. נעשה סרטון לחתונת הזהב גם, ושתחגגו עוד המון ימי נישואים ביחד. אמן. שתהיו מאושרים כל החיים, שכל החיים יהיה לכם שמחה בבית, שיהיה לכם נחת מהילדים, שתבלו, בקרוב נכדים גם בעזרת השם. אמן, בעזרת שהבית השם. שלכם החדש יהיה מלא בנכדים, ובאושר ושמחה. שהאהבה שלכם רק תגדל ותתעצם ותצמח. אמן, אוהבים אתכם מלא. אוהבים הכי הרבה בעולם. סנדרה ושמעון, מזל טוב ליום הנישואים 25 שלכם. מאחלים לכם המון בריאות, אושר, חיים טובים, מאושרים, לצד הילדים המקסימים שלכם והמשפחה. כנ"ל. אוהבים אתכם מאוד, מזל טוב.
היי סנדרה ושמעון, בולה בולה, מה העניינים? מזל טוב לחתונת הכסף. אנחנו מאחלים לכם את כל הטוב שבעולם. אתם זוג מדהים, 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 ממש יינג ויינג. מאחלים לכם את כל הטוב שבעולם, והמשך של חברות מדהימה. באמת מזל טוב להמון שנים, עוד ארוכות, המון בריאות, המון עושר. תמשיכו ככה, אתם אחלה. שמעון, תבוא סדר את החשמל, יש בעיה. כן, סנדרה תמשיכי להיות מדהימה, אחת מהחברות הטובות שלי, אני אוהבת אותך כל כך. היום שהכרתי אותך זה היום הכי זכור לי בממורי של הרבה מהחברות שלי, שידעתי שאותך אני רוצה בתור חברה, ו20 ומשהו שנה אנחנו עדיין ביחד. אז גם אנחנו צריכות לחגוג יום נישואים, אני מבקשת. אז יאללה בנות, ספיר ונוי, תארגנו לנו גם עוד מעט חתונת הכסף לי ולסנדרה. יאללה, I love you, הכי הרבה בעולם. מאחלים לכם הכי טוב שבעולם. סנדרה ושמעון. למה? סנדרה יש להם הולדת. לא, יש יום נישואים. יום נישואים, סנדרה. מההתחלה. לא משנה, סנדרה. מההתחלה. סנדרה יקרה. שמעון יקר. שיהיה לכם מזל טוב. המון מזל טוב. חתונת הכסף. חתונת הכסף, זה 25 שנה, כל הכבוד הגעתם ליעד המבוקש. שתהיו מאושרים. שתהיו בריאים, תראו נחת מהילדים, אמן, אוהבים אתכם, אמן, ולא להפריע לנו, אנחנו בקניות, עכשיו בחצי חינם. וקנינו לך כזה מתנה ליום הולדת, זה טעים מאוד. ביי. יאללה ביי. כן, גברת עובדת לידינו עכשיו, בבקשה. שתגידי מזל טוב לסנדרה ושמעון. מזל טוב, שיהיה לך בריאות. תודה רבה, אמן. וזהו, עלו והצליחו. אז הזוג האהוב עליי בכל העולם חוגג את חתונת הכסף, 25 שנה, חצי חיים. מרגש אותי להיזכר בחתונה שלכם. מרגש אותי לראות את הדרך היפה שעברתם יחד. מרגש אותי שאתם חוגגים בבית המקסים שקניתם יחד. מתוך הרגשות הקשים והבלתי נסבלים שעוברים על העם שלנו, מה שהכי בא לי להגיד לכם, זה שתחזיקו חזק חזק את מה שיש לכם בידיים, את החברות, הדאגה, השמחה והיופי. תמשיכו לצחוק אחד מהשני. אל תפסיקו לצבור חוויות יחד. אל תבזבזו את הזמן על דברים חסרי משמעות. תזכרו, אתם הזוג הזה שאומרים עליו שהם יחד זוג מנצח. אתם הזוג הזה שתמיד מביא לסביבה אנרגיות טובות. אתם הזוג הזה שמשלים אחד את השנייה. אתם הזוג הזה שאומרים עליו איזה הורים מושלמים הם יחד. בקיצור, אתם הזוג האהוב עליי בעולם, ואני אוהבת אתכם בכל ליבי ונשמתי. מאחלת לעצמי לחגוג איתכם פיזית את חגיגות ה-50, חגיגות הזהב. סנדרה ושמעון, אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, בליגת מלא, שיהיה מזל טוב. טוב, אני יושב פה בחמ"ל וכופים עליי להגיד ברכה ליום חשוב, יום של נישואים. אני רוצה להגיד לכם, כמו שביבי היה אומר, שיהיה לכם מזל טוב, עד 120, אושר ואושר, וכל אשר שתחפצו להתגשם, ואני יודע שאתם חפצים, אז רק בשורות טובות, ועם ישראל חי, הנצח מנצח. רגע! יש פה עוד מישהו שרוצה להגיד משהו. שלום! שלום יפים שלי, אבל תראה, זה לא טוב עם מנטורה. רגע, אני אכוון את המצלמה. שתבינו שזה לייב ספונטני, בלי הכנות. התבקשנו לרגע ליום נישואיכם, ה-25, חתונת הכסף. זה כסף? כן. ומה את מטריחה אותי? רק ביובל אני... לאחל לכם המון מזל טוב, יפים שלנו והאהובים שלנו, שתמיד תישארו אוהבים, מצחיקים. שמעון, אותך אני זוכרת עוד מימי הקבריולט האדומה עם הבוקסה מאחורה, והקרוון שבו היית בונה מחשבים עם הבוקסה והשירותים, עם הרמקול ועם המקרר שופע, כל המקרר רק שתייה, כי זה מה שחשוב. תישארו תמיד צעירים בנפשכם, אוהבי מסיבות. תמיד שיש סביבכם הרגשה של מסיבה, תמיד כל מי שסביבכם שמח. ואנחנו... זה חופרת.
אנחנו אוהבים אתכם כל כך, כל כך, כל כך, עד 120, באושר. סנדרה ושמעון, את הדבר הכי חשוב שכחנו. אנחנו לא נוותר לכם על מסיבה, להרים איתכם כוסית, לחגוג לכם. דיברתי עם סינואר, הוא אמר שבעוד שבועיים בערך הוא ירים דגל לבן, ואז אנחנו נחגוג גם את הניצחון של המדינה, וגם נחגוג לכם. עכשיו את יכולה לצחוק.